אדיר ינקו, אתה עוקב אחרי הדיון הזה, בוקר טוב. שלום, עתילה, בוקר טוב. אז מה קורה שם, על מה מדברים בעצם? הודו? אז בעצם היום בבוקר אמורה, במהלך בוקר, אמורה להתקבל החלטה לגבי מה עושים בעיקר עם הודו, אבל יכול להיות שבמסגרת אותה החלטה תתקבל גם החלטה יותר גורפת, לראשונה מחוסנים וגם מחלימים, שבעצם כשישובו ארצה יכנסו לבידוד, בעצם בפעם הראשונה גם מחלימים וגם מחוסנים שחוזרים מחו"ל יחזרו מבידוד, כרגע ההתלבטות היא האם להחיל את זה רק על הודו, או על כל שבע המדינות שעליהן נקבעה. אבל רגע, למה יש בכלל דילמה, אדיר? בוא שנייה נדבר רגע, מה שנקרא, בלוגיקה של ילד בן שבע. יש מדינה ששמה הודו, יש שם כמות מטורפת של מיתים, יש שם כמות מטורפת של חולים, הם איבדו שליטה לחלוטין על האנשים שלהם ועל בתי החולים שלהם, ואנחנו עוד מכניסים אנשים שבאים מהודו לכאן, למדינת ישראל, כשהנתונים האלה ברורים לעיני כל, מה הדילמה? אז אכן, כמו שאתה אומר, יש פה התעוררות די מאוחרת מצד משרד הבריאות. כבר בשבועות האחרונים היו כמה הצעות למעשה להכיל את הצעדים שאותם בעצם מנית כרגע. משרד הבריאות דחו את ההצעות הללו, הלכו לצעדים יותר רכים והסתפקו בשלב הזה באזהרת מסע. ולשאלה למה זה לא נעשה או מדוע יש מחלוקת כרגע, משום שזה עניין שהוא יותר מדעי, אנחנו לא יודעים להגיד כרגע בוודאות האם החיסון פחות יעיל מפני הווריאנט ההודי, האם הוא גורם להתפשטות יותר רחבה יותר, והאם הוא גורם למחלה קשה יותר. יש שם מחלוקת בעניין הזה, חסר המון המון מידע, ולכן המדיניות עד כה, כפי שנקבע, הייתה בהתאם לחוסר במידע. אבל איך יכול להיות, אדיר, שהיום, רגע, איך יכול להיות, אדיר, איך יכול להיות מצב שמשרד התחבורה הוא המחמיר יותר בהשוואה למשרד הבריאות? כלומר, משרד הבריאות אמור להיות הראשון שקופץ ואומר ודורש וסוגר ונועל, והוא האחרון להתעורר עכשיו. מי פישל שם? מי נרדם בשמירה שם? תראה, זה בהחלט הסימון נפל בימים האחרונים. יש כוונה מאוד רצינית ודיונים כרגע במשרד הבריאות ובמל"ל לשנות את המדיניות. כרגע ההתלבטות היא האם להכיל וגם האם להכיל את זה רק על הודו, או כפי שאמרתי, על כל שבע המדינות. הסימון נפל, אני מסכים איתך, הוא נפל מאוחר מדי. היו, אני מעריך, ממה שאנחנו שומעים, לחצים גם ממשרד החוץ, שיקולים דיפלומטיים, פוליטיים כאלו ואחרים, שייתכן שבעצם יקבעו את המהלך הזה, אבל אני הערכה כרגע שאיזשהו שינוי, אפילו שינוי משמעותי, עלול להירשם כבר עוד היום בדמות המלצה לשנות את המדיניות של חזרה של ישראלים לחול. במקביל, כמובן, כל הזרים שמגיעים מהודו נשלחים למלונית בימים האחרונים. אוקיי, תשאר איתנו, אדיר ינקו, כי אני רוצה לצרף אלינו את משה אננבורג, שחזר אתמול מהודו. מר אננבורג, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. האם אדוני נמצא בבידוד כלשהו, או שבגלל שאתה מחוסן, אין שום בעיה שתמשיך בענייניך? א', אני מחוסן, ב', אנחנו כבר קיבלנו תשובה שלילית מנתב"ג, אבל מעבר לזה, אנחנו נמתין עוד 3 ימים ונבצע בדיקה שנית, ורק אז נצא מהבית. אוקיי, זאת אחריות יפה מאוד וראויה לציון. מדוע כי אדוני ייסע להודו בעת הזו? א', אני חזרתי, נסעתי להודו לפני התפרצות המגפה, ואף כל השיער שתתפרץ בקצב כזה ובהיקפים כאלה. אבל אני שמעתי כאן את התייחסות של אדיר למדוע לסגור את ההודו. אני חושב שצריך להתייחס להודו בצורה כזאת. הודו מתייחסת מאוד בחיוב למדינת ישראל. עם בקרה נכונה לנכנסים ועולים לטיסות, וגם אתמול התרשמתי ממשרד התחבורה שהכל מאורגן יפה מאוד בשדה תעופה, הכל עבד, אנחנו 5 אנשים הצלחנו לעבור מרגע שהגלגלים נגעו בקרקע, תוך 1.5 שעות יצאנו מהשדה, והכל דפק יפה מאוד, עברנו את כל הבדיקות ונדרשות, הרשמנו. אני חושב שבקרה נכונה אפשר לאפשר כניסת אנשים מהודו. אבל יש מר אננבורג, ישנה תחושה, כשאתה נמצא בהודו, אתה מרגיש את כובד המשקל של איבוד השליטה, של ההתפרצות המטורפת הזאת? מרגישים את זה? זה באוויר? כן, התשובה היא חיובית, כן, מרגישים את זה במינה מסוימת, אבל תראה, הודו, יש דמוקרטיה, ואתה שומע, שמעתי חדשות, קראתי עיתונים, ועיתונים יש אלה שבעד, זאת אומרת, מאופוזיציה, הם כמובן מבקרים יותר,
העיתונים שהם בעד הממשלה מבקרים פחות, ייתכן ויש גם רצון מסוים באזורים מרוחקים לא להציג מספרים אמיתיים, חלקם גם כנראה קוברים את היקריהם מהר מאוד ולא יודעים בכלל ממה הם נפטרו, כך שמספרים לא בטוח שהם מייצגים את המציאות. כן. המציאות נראה לי יותר מורכבת ממה שמוצג במספרים. אתה פחדת שם? תראה, אני מחוסן, הרגשתי די בטוח, גם היינו בשבוע האחרון, היינו, ישבנו בבית, כמעט ולא יצאנו, רק לדברים חיוניים, אבל ברגע שאתה רואה את הרחובות ריקים והתקהלות סביב בתי חולים, כשאתה עובר עם רכב, הרגשה לא נעימה, בהחלט לא. בהחלט לא. גם התחושה נוספת משיחות עם הודים בערים אחרות, כן. שבין הנפטרים יותר ויותר צעירים, ואתה שומע אוקיי. שאיפה היית, הייתי בלוויה, הייתי בלוויה, מישהו נפטר, וזה לא היה בעבר. ברור. מרננבורג, אני אספק בדברים האלה, תודה רבה על התיאור שלך מהודו, תודה רבה ותרגישו טוב ותהיו בריאים. אדיר, בואו נעשה את הסיכום של הדברים האלה. אתה אומר, כרגע הדילמה היא האם לסגור את הודו או עוד שש מדינות בנוסף להודו? נכון, האם לסגור את הודו או כל שבע מדינות של עזרת המסע, וגם כמובן יש את שאלת הטיסות הישירות, בעצם האם לאסור לגמרי טיסות, הגעת טיסות ישירות מהודו או לא, צריך להגיד... איפה הפרויקטור אגב? הוא מפרשן את המציאות, הייתי אתמול בריאיון אצלך פה בוויינט יחד עם אלכסנדר, שדיברתם איתו, והוא אמר, כן, עקב האכילס זה נדבג. הוא פרשן או מבצע? אני מסכים, אני חושב שבעניין טיסות הישירות מהודו, צריך לשים לב שאין תמימות דעים בעניין הזה, יש לא מעט גורמים במשרד שחושבים שדווקא הדבר הנכון הוא לא לאסור את הטיסות, משום שיש הרבה יותר שליטה, ברגע שיש טיסה אחת מרוכזת מהודו, בשעה שאנשים יכולים להגיע כמובן בטיסות קונקשן מיעדים אחרים, ואז השליטה על מי בדיוק מגיע מהודו היא פחותה יותר, ולכן יש פה שני עניינים עיקריים, אחד, האם עוצרים את הטיסות הישירות מהודו, וכמובן מה עושים עם המחלימים והמחוסנים מאותן מדינות. אוקיי, אדיר, אתה ממשיך לעקוב ותעדכן אותנו אם אפשר כבר בשידור הזה, ואם לא, אז בוויינט כמובן כל היום על מה שמחליטים שם במשרד הבריאות. תודה רבה, אדיר ינקו, כתבנו לענייני בריאות.